וה-D6 שיוריד אותה מהפסים. מה ראית? שיש שני מחירים, מטבע לתיירים ומטבע למקומיים. Varadero. Quiero yo mi suerte echar con los pobres de la tierra. Quiero yo mi suerte echar y el arroyo de la sierra me complace más que el mar. Guantanamera. חבר'ה, מה יש לכם להגיד על הקריבים? קטי, בבקשה, תזהרים לא לצלם, שלא יראו אותנו בלי. לא, אל תדאג. יש לי, אני... אל תמי נמוך מדי. אבל אני בלי משקפיים, יכול להיות מצב שתהיה פדיחה. תשימו את היד, תשימו את היד. יש לכם כף... למי לא יחשוף את הסרט הזה בזה? יש לכם כף יד גדולה, תשימו את היד. אנחנו שמים, אבל אל תצלמי שם. תגידי לך שתזהר. רגע, אני אעלה למעלה. לחיים, בריאות, וכל טוב. שלא נדע צמא. לא, לא רואים כלום, אל תדאגו, אני מקפידה. כן, ברור. אלי, מה יש לך להגיד על הבחורות של קובה? חיים יפים, לא תוותר מזה. אתי, רק בבקשה, תביא אותנו לשחק. שלא יראו שאנחנו בלי. קשה. רגע, אלי. אתי, מספיק. אתי, לא צנים. אתי, בבקשה. אתי, לא נעים. אתי, לא נעים וזה לא בסדר. אנחנו לא, אני לא בא לי על זה. אל תביא אותנו למטה. עוד יגיע למישהו ואלי, אתה בכלל אכלתי אותה. אני מנסה לעשות את התקריב עד הסוף ולא הולך. Guantanamera.
Thank you.